שלום, אני ג'ון ג'ייקובס, מומחית לטיפול רגשי הוליסטי, בעלת 25 שנות ניסיון בעבודה קלינית, הוראת קורסי הכשרה למטפלים והנחיית סדנאות חוויה בתחום גוף נפש. אני מורה מהחוץ בבית ספר רקנטי למקצועות הבריאות הקהילתיים באוניברסיטת בן גוריון, ויוצרת תוכנית הריפוי הבינלאומית האור הפנימי. הוובינר החינמי הקרוב שקראתי לו שיחות מהלב מציג את הקשר הפיזיולוגי המוכח בין רגש לבין הגוף, ומסביר למה חוסר התייחסות לאלמנטים רגשיים בתהליכי ריפוי יכול לעשות ההבדל בין הבראה או לא, ולמה שילוב טיפול רגשי גם במקביל לטיפולים רפואיים יכול להציל חיים. בוובינר תלמדו 5 צעדים הכרחיים להחלמה ממחלות כרוניות, ואיך לשפר את ההתנהלות הרגשית שלכם כך שתתמוך גם בהבראה גופנית. בסיום הוובינר יש הפתעה נוספת שממש לא כדאי לפספס. אז מתי? יום ראשון, 15 ביולי, 9 בערב. איך נרשמים? כל שעליכם לעשות הוא לעשות לייק על העמוד הנוכחי, ומיד תועברו לעמוד ההרשמה. אז אנחנו נתראה ראשון, 15 ביולי, 9 בערב. מחכה לכם.